אהלן חברים שלי, מה שלומכם? אני פה בירדן ההררי, באתי לפתוח פה את הבוקר, יכול להיות שאני אשאר פה כל היום, יכול להיות שלא. אתם מכירים אותי, אני ככה, אני לא יציב. נפתח פה את הבוקר, נראה מה יהיה. תראו איזה מקום יפה. יאללה, שיהיה בהצלחה, נעדכן אתכם. הופה, הנה בינית הראשונה חבר'ה, על היוזורי בזרימה. הנה על היוזורי פה בזרימה. לא גדולה חבר'ה, אבל אני רוצה להסתבך עם הקרסים. רגע, אולי נעשה משהו אחר. אני רואה פה את הקרסים קצת, לא הרבה, קצת. רגע, הנה. אוקיי, ביי ביי. הופה, ראיתם איפה תקף לי? או, בינית יפה? אבל מה? הפתעת אותי. תראו, בינית יפה חבר'ה. תראו, בינית יפה, תקפה לי פה ליד הרגל, ממש פה. וואו, משחררים בה. ביי ביי. הופה, איי איי איי, כן, תקף, הופ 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 הופ, כן, עליי, חבר'ה, עליי, הופה, משהו טוב, חבר'ה, משהו טוב, וואו, אני מרגיש שהוא טוב, כן, חבר'ה, משהו טוב, תקשיבו, זה ארוכת ראש, הוא מרגיש לי ארוכת ראש. בואו נראה, הופה, או ספמנון אולי, אני יודע. בואו נראה. בואו נראה את זיו פניך. נו. מה זה הדג הזה? הופה, איזה כוח. ראיתם את הכוח? משהו גדול. זה חפף מהבטן נראה לי, נכון? בוא נראה, הופה. חשבתי ארוכת ראש, חשבתי עניינים. זה חפף, לא? לא. מה, זה גדולת קסקס? תראו, זה גדולת קסקס מהבטן. הופה, איפה היא? ברחה. חשבתי ארוכת ראש, היא מלא.
מפה. הנה. יפה. בתוך השיחים. שטיות, שטיות. זה חפף מהפה. חפף מהפה זה חזק. אדיוס. נפלתי על יום, מה זה קשוח פה חבר'ה? לא פשוט בכלל. לא פשוט בכלל, אני פה שעתיים, שלוש. יצאו לי זה ארבע ביניות. לא יודע אם צילמתי את הכל. לא משנה, אבל... בוא נגיד שלוש ביניות וחפף, כן? מהפה אמנם, אבל חפף. אבל... זה לא זה, זה לא זה. חוץ מלהקים את הרגליים פה באבני בזלת, אני לא רואה שום תועלת להישאר פה. זה גם קורה, חברים, זה גם קורה. מפה נמשיך הלאה. נעבור לעוד נקודה, אני מקווה ששם יהיה יותר מוצלח. טוב, חברים שלי, הגעתי לנקודה השנייה של היום. פגשתי את ארז תבורי, נדעו קצת ביחד. אני מקווה מאוד שיהיה מוצלח, חברים. הופה, הופה. גדול, גדול. גם גדול כי הן נותנות איזה יופי, להפריח לך, לזרוק לך על הראש? זה הכי כיף. כן, אני בא לפה. איי וואי, איזה יופי. בוא נע, שלוש זריקות, שתי נעילות אחי. נחשב. כן, כן, שלי לא נחשב, אבל הנה שלך רואים. שלי סתם עשיתי לך הוואנטה. הנה, הנה, אני מביא אותו גם כן, אה? הן באות לפה כמו בורי. כן, יופי, יופי, אני שמח, ארז. יש, יש. כן. נתן לי אדרנלין לעוד שעה. בטח. כן? איזה כיף, בום, נעילה. הרבה זמן לא הרגשתי. כמה שעות לא הרגשתי. גם פה יש פוטנציאל, אבל פה אם הוא מושך הימינה אתה בבעיה. אופה! 4,400. מה זה? לא יודע, ניטה. כן, זה 4,400 אחי. פעם שעברה הוצאתי 7 קילו. תראה, קרס גדולה ותראה איך הקטנה בלה אותו. כן, נו. רואות מוצ'אצ'יטה. אמרתי לך שהוא יבוא בסוף. בסוף הוא בא. התעקשתי עליו. תקפת בקרוב. הופה! או, זה 3,700 אחי! כן, כן, 3,700. יאללה, הביתה. באתי לך לעשות משהו אחר, נשבע לך. באתי לעשות פן לגבה. פן לגבה, אחי. איזה חתיכה. מה, זה 4,200?
3,700. 3,700. הערכה גסה. כן. בוקר טוב לנו. בוקר טוב לך. את מושלמת. וואו, באתי לגלגל מהר. אתה מכיר שאתה בא לסיים את הגלגול? זה בדיוק מה שקרה. באתי לזלזל, אחי. הופה, הופה, הופה. אני מחכה לך עם הדובלה, אחי. אמרת, סגר בפה זה המתכון. כן, כן, כן. אני מחכה לך עם הדובלה. תן לי 2,700. וואו, המעשים. איפה שלך? נפלה? וואו, וואו. שחררה אותה. בוא נעזר חוסר אחריות מה שעשינו. וואו, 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 טוב. יאללה, יאללה. העירו אותנו. מה זה העירו? חבל לך על האף, אחי. כל נחיר בצבע. מה, סיגרה בפה זה מתכון? יפה מאוד. איזה קטע, אה? רגע, רגע, סוטה. שחרר לו אותו בתוך הרגל. שתעשה לך נעים, דיגי דיגי. לא להיט, לא אש, לא עשרות בניות, לא מאות ולא אלפים, אבל יוצאות פה ושם. עדיף מכלום. עדיף מכלום, העיקר שנהנים. הייתי עם מקלסה, מצלור פלסטיק כזה אורך, שם לו גוגי בקצה, ומחסה בפנים, אתה יודע, אתה נגיד, פותח הקשת, מה אתה אומר? איזה דברים? הופה, הופה. הופה. הופה, הופה, הופה. ובדיוק קפץ לי עדך דג. כן. איזה חתיכה, אחי. מה? זה כבר 18, 19 קילו. כן. היי, הייתה קפיצה פה מקודם. כן, כפית כסף. להביא לך אחת? איזה יופי. בוא נהקרסים האלה. איזה ביטחון יש לי עם הקרסים האלה, חבל לך על הזמן. לא, תפתח אותו בחיים, אחי. כן, אחי. לא, אני שם אותה, יש לי פוזה חדשה. העונה למדתי לשחרר אותם ככה. זה סטייה שלי, אחי, סוג של הפרעה. כן. לא סומך על הקרסים של אלי אקספרס, אחי. קטנה? אוהו, רגע, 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 משהו טוב, משהו טוב, משהו טוב. לא רוצה לסגור קלאץ', אני רוצה להילחם בו. לא, אני אקח יסכי. הנה, הנה, פה, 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 אתה רואה את הזנב? זנב זהב. כן. בדיוק באת להראות לי את החל המנגה של החוסחוס. רגע, אני רק אשים אותו בפה שלה. עכשיו. כן. תסתכל, תסתכל, בוא תראה, תראה איזה חדירה, אחי. יו. תקח לך את זה. לא, מה פתאום, אני... אני אשחה אחריה עד הכנרת להביא את זה. זה ביסי ויה. לא, תראה, תראה, אתה רואה את זה סבתא החזור? כן, זה הקטע של הקרס הזה. רגע. ביי ביי. תראה את הקרס? וזה בא ככה? כן. וואלה. חלק הגיעו ככה, חלק עם דקות. היא נראית טובה, היא נראית טוב, היא נראית טוב. תראה שם בסין את התבלבלה. פיתרה אחרי זה. פיתרו אותה. כן. מה, חבל לך על הזמן. כן, תקף לי פה קרוב על הרפלה. אופה. הופה! כן. על האייסן. הנה, גם האייסן בתמונה. אחי, בלה את כל הדמוי.
בעלה את הדמוי, את האמא שלו. זה בתוך הפה שלה. כן. בסדר, אני אשיקח אותך לאורתופד, לכירורגיה, מחלקה כירורגית. אני אקח אותה לליאורולוג מוסלח. ארז, אל תגיד שאין התעוררות. יש התעוררות, יש התעוררות, התפתחות חיובית בעלילה. אה, באמת? מה זה? יואו, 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 הנה, הנה, הנה! הנה! מה זה? הפתיע אותי, גם חתיכה לא רעה! יפה פה! כן? אז צבע יפה של הדמוי? מה? חבל לך על הזמן, אתה יודע למה לקחתי אותו? תקפתי אותו אני בחנות. תקפתי אותו. לא, אני צוחק. משך לך את העין. הופה! הופ, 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 הופ! רגע, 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 רגע! שחרר אותך כמו בן אדם! טוב, ביי! אוף! הצבינה אותי! טוב, חברים, הגענו לסיום של הסשן. אני וארז, היה מאוד נחמד. הבוקר התחיל קשה, חבר'ה, אבל קיבלנו פיצוי בצהריים. היו הרבה נעילות, היה אקשן, היו תקיפות, היו ביניתות. בשביל זה באתי, חברים. בשביל זה באתי. היה אחלה כיף, חבר'ה. אחלה תענוג. עד הסרטון הבא. אדיוס, אמיגוס.